טוב, שבוע טוב ומבורך. ברוך השם, בשעה טובה. אפשר להגיד במוצאי פורים. מוצאי פורים, נשמח גאולה לגאולה. אחרי שנתהרנו בפורים, אנחנו מפנים לגאולה של פסח. בעזרת השם, תקומת ישראל. כל הרוחב, כל ההיקף, כל פרטי עם ישראל, בעזרת השם. אז בעזרת השם אנחנו היום, לדעתי, נסיים את שמשון. אנחנו בפרק ט"ז, פסוק א'. אפשר לומר שמשון פרק ב'. ובעצם פעם שעברה סיימנו את המהלך, איזשהו מהלך של שמשון, דיברנו הרבה על הקשר וההערה, כאילו הניסיון לעורר, לנענע, לנער את שבט יהודה, כשהשיא של זה בעצם ששבט יהודה מביא את שמשון אל הפלישתים, ושמשון החבלים נמסים על ידיו, והוא מסתער על פלישתים. ושבט יהודה מה עושים? כלום. זאת אומרת, במקום לבוא ונגיד שמשון אחינו, אנחנו איתך, רק תגיד מה וקדימה, להשתלט על האירוע, הם עומדים בצד, ובזה בעצם שמשון מסיים את תפקידו. בסוף המלחמה הזאת, נכון, ויצמא מאוד, ויקרא אל אדוני ויאמר, אתה נתת ביד ידך את התשועה הגדולה הזאת, ואתה אמות בצמא ונפלתי ביד הערלים. זהו, נגמר המהלך. שוב, שבט יהודה בכלל לא בתמונה. והשם נותן לו, מציל אותו. כביכול, כאילו תפקידו נגמר. כאילו אין לו יותר מה לעשות, ורק מצד התפילה, הבקשה הזאת שלא ייפול ביד הערלים, או שאולי הוא רוצה לפעול עוד משהו נוסף, אז השם נותן לו תוספת. ואנחנו רוצים לראות בעצם מה קורה בפרק ב' הזה של שמשון. אחרי התוספת, אחרי התפילה המיוחדת שהוא מבקש, מתחנן אל השם שייתן לו עוד שנים, כן, עוד חיים, או שלא ליפול ביד ערלים. אנחנו כבר יודעים באיזשהו אופן את סוף הסיפור שהוא נופל ביד הערלים. אבל בכל מקרה, פה הוא מבקש על הנקודה הזאת. אחריו אנחנו רואים פה איזשהו משפט סיום, וישפוט את ישראל בימי פלישתים 20 שנה. זאת אומרת, יש פה איזשהו סגירה. מה שקורה עד לכאן, זה סגירה של העניין. שוב, מה שאנחנו פגשנו בפשט, לא פגשנו איזושהי שפיטה של ישראל בצד הפשוט, כן, של שפיטה, ובכלל לא ראינו כל כך, אפילו, בכלל איזשהו יחס, חוץ ממה שקורה ביהודה, שהם לא שותפים איתו, הם לא משתפים איתו פעולה. אז אנחנו בכלל לא רואים איזשהו יחס של שמשון מול עמו, מול עם ישראל, אלא יותר באמת הנקמה, ההכאה, הנקמה, המכה הקשה, האלומות שהוא מכה בפלישתים. למרות שבחז"ל כן יש פה ושם מדרשים שמתייחסים לאיזושהי שפיטה, אבל גם היא לא מפורטת, כאילו היא לא ברור מה בדיוק, איך הדברים מופיעו. אז יש פה איזושהי סגירה. בסדר, עכשיו אנחנו מתחילים בעצם מה קורה בשלב השני של שמשון. בשלב השני של שמשון. אז פרק ט"ז, פסוק א'. וילך שמשון עזתה, וירא שם אישה זונה, ויבוא אליה. לעזתים לאמור, ושמשון הנה. ויסובו, ויערבו לו כל הלילה בשער העיר, ויתחרשו כל הלילה לאמור עד אור הבוקר והרגנום. כן, שמשון הולך לעזה, זה נראה כאילו ממש בדווקא, כאילו לא במקרה, כאילו אולי באישה הראשונה, נכון, וירא את שמשון תמנעתה, וירא שם, כאילו הוא נתקל, בסדר, כאילו הוא ירד, הוא אמר בוא נצא, מה קורה פה בפלישתים, ופתאום הוא רואה אישה. פה הוא מוכוון, כאילו, הוא הולך לעזה, כן? איפה הוא נמצא ביחס לעזה? איפה הוא מסתובב לפני זה? לכאורה אולי בביתו, אולי שבט יהודה, כאילו, נכון? הוא או בן צרה ובן אשתאול, או שם בשבט יהודה הוא היה, כן? זה רמת לחי, איפה שהוא נלחם בפלישתים. כאילו אזור בית שמש? אזור בית שמש, אזור יהודה, כן. איפשהו שם במרחב הוא מסתובב. אנחנו לא יודעים גם אם היה פער, האם זה קורה מיד אחרי זה? זאת אומרת, מיד אחרי המלחמה הוא הולך לעזה? או אחרי 20 שנה. או שעברה איזושהי תקופה. שפט 20 שנה. יכול להיות שכל המהלך שהיה עד עכשיו הוא 20 שנה. אנחנו לא יודעים, אי אפשר לדעת. זה תעוזה לא נורמלית להיכנס ללא הארץ. כאילו, מה חשבת לעצמך? הנקודה הזאת שאת אומרת, זה בדיוק העניין. זה בדיוק העניין, המלבים אומר את זה כל כך יפה. למה? אתה יודע שהם מחפשים, מריחים את הדם שלך. ואולי פה אנחנו רואים בדיוק מה שמשון מבקש בעוד הזה. זה לא סתם. הוא הולך לעזה, בכוונה, שוב.
תמנתה זה לא, זה גבול פלישתים. זה גבול פלישתים, תמנתה. זה לא בפנים, זה לא עקרון, זה לא גד, זה לא אשקלון, זה לא אשדוד, זה לא... אבל עזה זה המרכז. זה העיר המרכזית של פלישתים. העיר הכי כאילו מבוצרת, הכי גדולה וחשובה, אנחנו נראה את זה בסוף ימיו של שמשון. אז דווקא לשם אתה הולך, אבל לא לפני זה רק, כבר על הפתיחה הזאת, כן, חז"ל אומרים על זה, מקרים מהגמרא מסוטה, וילך שמשון עזתה וירא שם אישה זונה וגומר, לפיכך לקה בעזה. כן, במקום אחר כתוב, תחילת קלקולו בעזה, לפיכך לקה בעזה. בסוף ימיו הוא יתפס ויקחו אותו לעזה. זאת אומרת, כבר חז"ל ראו פה איזשהו, בשמשון פרק ב' הזה, איזשהו ירידה נוספת. עוד איזשהו ברמה הרוחנית שלו, כאילו בחיבור המלא שלו לשליחות. ואנחנו נראה את זה שוב גם בהמשך. אני רגע עוזב את הנקודה הזאת, וחוזר למה שפנינה אמרה באמת, התעוזה הזאת, כאילו ללכת לעזה, כאילו שם זה המרכז, שם זה ודאי כל הצבא, כל ה... אז המלבים אומר את זה בצורה כל כך חזקה, אומר המלבים ככה. שנייה. אומר המלבים, וילך שמשון עזתה, לא פחד לבוא בעיר גדולה מוקפת חומה דלתיים ובריח. לשכה בבית אישה זונה בלא פחד. קודם כל הוא לא מצפצף, כאילו. מה אכפת לו בכלל? כאילו מי יכול עליו? פלישתים? אחרי שהוא יקע 1,000 איש בלחי חמור? מה? לא מרגשים אותו בכלל. יותר מזה. מה זה הביטוי הזה לעזתים? מה זה הביטוי הזה לעזתים? איך אתם מבינות אותו? נכון? בפסוק ב' הוא נורא מוזר, לעזתים לאמור בשמשון הנה. מה זה לעזתים הזה? מה זה? נראה שחסר מילה, כאילו. כן. אז מה החסר מילה הזה מבטא? כאילו, אז היה אפשר לומר אולי התחושה הזאת של פלישתים, כאילו, רגע, מה קורה אצל הפלישתים? פתאום קולטים ששמשון נכנס. אז יש איזה הד בכל העיר, כאילו, מאוזן לאוזן, שמשון פה. זה כאילו ממש קורה, הוא פה נמצא ויש פה בלגן. אז הם כולם מתרגשים. המוברכה. אומר המלבים, אומר המלבים ביחס לביטוי הזה, אז אמרנו, זה יכול להיות שזה מהצד של פלישתים, בסדר? שהעזתים, ברגע שהם מזהים ששמשון נכנס, יש שם איזה בהלה מטורפת, כן? אותו דבר אנחנו מכירים גם בספר שמואל, שדוד מגיע אל אחיש מלך גת, אחרי שהוא בורח משאול, הוא מגיע אל אחיש מלך גת, וכשהוא מגיע אל אחיש מלך גת, פתאום הוא תופס את עצמו, הוא אומר, מה עשיתי? הוא שומע, למה הוא תופס את עצמו פתאום? כי הוא שומע את כל הלחשושים, שזה דוד שהיכה את גוליית, זה דוד שהיכה את גוליית, והוא שומע... אז פתאום הוא אומר, רגע, אני לא צריך להיות פה, אז הוא עושה את עצמו שותה וכו'. אז גם פה, אתם פלישתים, כאילו, זה הצד שלהם. אמר המלבים מהצד ההפוך. שמשון כל כך בז לפלישתים, כל כך מאיז פנים נגדם, אני מכיר את המלבים, לעזתים לאמור, שציווה, שיאמרו לעזתים שבא שמשון הנה, הוא עצמו הוציא קול, ששמשון הוא בעיר. כן? רק לא אגיד שהוא שמשון בעצמו, כאילו הוא העביר את זה רגע, אפילו אולי הוא הסתווה, אולי יכנס אפילו לתוך איזה, שם את עצמו איזה ברדס כזה. אבל הוא אומר שמשון פה, תעבירו את זה. אז הם כולם נבהלים, כולם מתרחשים, צריך לעשות משהו, צריך לתפוס אותו, צריך... איזה רחש כזה, אבל כמה זלזול, כמה צפצוף, כאילו... זו פעולה מאוד אמיצה, מאוד מזלזלת בפלישתים. מה הוא רוצה לעשות בדבר הזה? כאילו, למה הוא כל כך בז להם? ומה צריך להיבנות מהדבר הזה? בסדר? כאילו, ממש שובר להם את כל ה... אז הוא נמצא בעיר. אני ממשיך עוד הלאה. פסוק ג' וישכם שמשון עד חצי הלילה. כן, הם אומרים קודם, הדור הבוקר והרגנו. מתחרשים כל הלילה, ובבוקר הם רוצים להרוג אותו. למה בבוקר? אולי הם מפחדים בלילה. או שהם מצפים שהוא יצא בבוקר, כאילו, כך זה דרכם של אנשים שבאים לעשות מעשים שכאלה, נכון? בבוקר הוא יצא. סליחה, וישכם שמשון עד חצי הלילה. ויקום בחצי הלילה. טוב, זה ביטוי שתמיד מחזיר לנו איזשהו, בטח בעת הזאת.
נכון, איזה מבט גאולה כזה. בחצי הלילה. וכנראה שבחצי הלילה קוראים הרבה דברים, או שצריך איזה כן, כנראה זמן כן, לבחון. אנחנו מכירים את זה ההגדה של פסח. דרך פה זה לא כחצי, זה ידע לאחוז בנקודה, בחצי הלילה. שמשון קם, ויאחוז בדלתות שער העיר, ובשתי המזוזות, ויסעם עם הבריח, וישם על כתפיו, ויעלם אל ראש ההר אשר על פני חברון. מה הוא עושה? חוץ מזה שהוא בורח מהעיר. בסדר, כאילו, ניסו לסגור אותו, ניסו לסגור את הדלתות, כן, כאילו, הוא מוצא את דלתות העיר נעולות. מה הוא רוצה לעשות פה? מה הוא רוצה לעשות פה? קודם כל, שער העיר זה חתיכת... עסק. חז"ל הרחיבו פה מאוד, כמובן, זה לא הביטוי אמרו שכתפיו של שמשון 60 אמה, כי שער של עיר זה לא בהכרח, שערי העיר לא צריכים להיות 60 אמה. אבל זה כמה מטרים, וזה עץ מצופה בדרך כלל בנחושת או איזושהי מתכת אחרת. זה חתיכת משקל. והוא עוקר את הכל, כן? לוקח את הכל עם הבריח, עם כל מה שנועל את זה כביכול שלא אפשרו לצאת, עוקר את הכל ויוצא. שוב. זלזול. עכשיו, מה, הפלישתים לא עמדו ליד השער? מה קורה שם ברגעים האלה? כאילו הוא בכלל לא מצמץ, לא סופר אותם. ויוצא מהעיר. אבל שוב, מה המשמעות של הדבר הזה? מה הוא רצה? מה הוא רוצה? אז אני אגיד משהו שלמדתי מאבי מורי, שזה באמת קצת נעלם פה, לא ברור. מה הוא רוצה לומר? מה הוא רוצה לעשות? שמשון מנסה לתת לבני יהודה הזדמנות שנייה. לאיפה הוא לוקח את השערים? חברון. ההר אשר על פני חברון. חברון זה לב יהודה. זה עיר הממלכה של יהודה, שם דוד אחרי זה מולך. כלב בן יפונה זה עירו, נכון? זה המרכז. לוקח דוד את השערים, ומורי תמיד היה מצייר את זה גם. זה בלילה, הוא מתחיל לטפס לכיוון חברון, עם שחר, השמש זורחת, השערים מנצנצים, שמשון ככה מחזיק את תראו, אל תפספסו את זה, תראו מה קורה פה. וככה עם השערים המנצנצים האלה, הוא ליד חברון, זורק להם את השערים, ואומר להם, כאילו, תראו, בבקשה. אני הייתי בתוך עזה. הייתי שם, הדלת פתוחה, רק תעשו משהו. לא קורה כלום. שקט, כן? שום דבר לא קורה. כביכול, אז יש פה איזושהי פעולה שאנחנו חושבים שהיא מוכוונת, היא ברורה, יש לה מטרה. כאילו, סתם בשביל לנצל, לא יוצא בעיר, מה הוא צריך? שוב, בועט בשערים ויוצא החוצה. נכון? אם זה היה כל העניין, אז לא צריך לספר לנו את זה שהוא לוקח את השערים להר של בני חברון. מי זה מעניין? וכל העניין זה רק שהוא באופן שמשון הפרטי, שהוא בז לפלישתים ולא יכול לעשות שום דבר, זה בא והולך, כלומר שבא. או רגע שם עוד כמה, גם אתם רואים שהוא בכלל לא מנסה להרוג שם יותר, זה לא העניין. אני הרגתי את מה שהרגתי, זהו, זה כבר לא שלי. בבקשה. כאילו, אני מזמין אתכם, בואו תשתפו פעולה. בואו תיקחו את חלקכם. ואין קול ואין עונה, אין קשב, אף אחד לא נענה, אף אחד לא הולך איתו, אף אחד לא פועל איתו. שמשון נשאר בבדידותו. מכאן ואילך, זה ממש... יש איזשהו הסבר, למה? מה למה? למה שבט יהודה לא מצטרפים? כן, למה הם לא מצטרפים? לכאורה, כאילו נניח משהו הסמלי הזה, זה כאילו מראה שהכל אפשרי, כאילו. אני מוביל אתכם. הכוח אצלכם, לא יודעת, עשייתא דשמיא, כאילו... פחד. נכון. שלהם, כן. אז נכון, שמשון בא לעורר את זה, והדברים צריכים להגיע בעת המדויקת שלהם, בזמן המדויק שלהם. צריך שאת האדם הנכון בשבט יהודה, שידע לרומם את השבט לתכלית האמיתית שלו. שזה פה עוד לא קורה, אנחנו נראה ניצוצות של זה אולי, כאילו, התחלה קלה מאוד. אבל כרגע כלום, אפס. שום יכולת הנהגה אמיתית, וגם אחרי זה בספר שמואל שנגיע, אנחנו נראה שההנהגה היא לא של יהודה. זאת אומרת, ההנהגה ההתחלה לא של יהודה. זה שאול, כך זמן שאנחנו מגיעים אל יהודה. ויותר מזה, בתחילת מלכות שאול אנחנו רואים מורכבות, כאילו שאצל יהודה משהו מאוד קשה, מאוד מקנה, בסדר, שמזכיר קצת או מסביר יותר, כאילו, אתה יודע לך פשוט, זה עניין פרטי שלך, מה אתה רוצה מאיתנו? תלכם, אנחנו יכולים להיות עבדים לפלישתים, כאילו, בתפיסה הזאת של השבט. ובאמת מכאן, אז שמשון נכנס באמת לאיזשהו מהלך אחר,
הרבה הרבה יותר פרטי, הרבה יותר מצומצם, וגם ירידה נוספת, שבזה נפילתו. והיא אחרי כן, כן, אפילו רק הביטוי הזה, כאילו, היא אחרי כן. מה אחרי כן? כאילו, מה קורה פה אחרי כן? כאילו, בדיוק אחרי מה שהיה עכשיו, שבעצם אין לשמשון את המענה, כן? זה לא עובד, זה לא עובד, אז מה? מה זה האחרי כן הזה? כן, אז אנחנו רואים מיד אחרי זה, ויאהב אישה בנחל סורק, ושמה דלילה. כבר חז"ל לומדים על זה שדלילה, לשון מדללת, מורידה את כוחו. כן, חז"ל בגמרא. תניא רבי אומר, אלמלא נקרא שמה דלילה, ראויה הייתה שתיקרא שמה דלילה. דלדלה את כוחו, דלדלה את ליבו, דלדלה את מעשיו, וכו'. דלדלה את מעשיו, דאיסתלק שכינה מיני. דכתיב, הוא לא ידע כי שר כוחו מעלה, וכו'. וכו'. כן? זאת אומרת, יש פה מפגש אחר. יותר מזה אומרים חז"ל. פה במדרש, לא מוצא את זה פה רגע. אני כבר המלבים מביא את זה גם, זה מחז"ל. בשמה דלילה, הראשונה גייר. שהוא לקח את אביו ואימו, נכון? הראשונה גייר. ושינה שמה לשם יהודית. אבל זו לא נתגיירה. ונשאר שמה דלילה. לכן בירושלמי, אז בירושלמי. בירושלמי כתוב ככה, ושבתמנתה דרך נישואין היה, ולא בעזה. ואותו דבר דלילה. זאת אומרת, פה אין... היא לא. זאת אומרת, הוא לא... אין פה כבר תנועה של כאילו איזשהו רצון או ניסיון. זה כבר מגיע מאיזושהי ירידה. אנחנו רואים את זה ישר, בעצם הזוגיות הזאת בכלל. למרות שיש קווים שמזכירים את האישה הראשונה, אבל פה בצורה הרבה הרבה יותר נוראה. הרבה יותר נוראה. ויעלו אליה סרני פלישתים, ואמרו לה, פתי אותו, וראי במה כוחו גדול, ובמה נוכל לו ואסרנו לענותו, ואנחנו ניתן לך איש 1,100 כסף. דרישה של פלישתים, ישירה, תגלי לנו, תחשפי את הסוד, שנוכל לאסור אותו ולענות אותו, ואנחנו נשלם לך. וכמעט בצורה ישירה, כאילו ישר. ותאמר דלילה לשמשון, הגיד ענה לי, במה כוחך גדול, ובמה תאסר לענותיך. ישיר, דוך, כאילו בכלל בלי למצמץ. לא אפילו רק במה כוחך גדול, כאילו מה אתה שונה מכולם. במה, כן, במה תאסר. איך מנצחים אותך? אבל איך כאילו... איך הוא לא הגיע? איזה קשר זה, זאת אומרת... זו שאלה, גם שאלתי את זה על הראשונה. מה, איפה... נכון. נזכיר פה את דברי הוריו, שהוא הולך בין הכרמים, נכון? שאומרים לו, פלישתים מגדלים כיליים. אתה חושב שאתה מתחתן עם אישה, היא בכיליים. היא לא איתך. יש פה ביטוי שחז"ל ישיר על זה, שחלק מהזה, פסוק הבא, שהיא מענה אותו, כן? כתוב אחרי זה, טוב, נגיע לזה עוד רגע, כתוב שהיא מענה אותו, שהוא זקוק לה והיא לא זקוקה לו, יש לה אחרים. כאילו, פשוט, פלישתית. זה לא, היא בוגדת. גם זה לא היו שישרפו את ביתה ואת בית אביה, כאילו, כמו הראשונה. נכון. פה רק היא נפלו מגיעה לך כסף. מתוך איזושהי מסכנות, מה, כאילו, לחצו עליה, אין לה ברירה. אז היא מציקה לו, כאילו, היא רוצה לגלות תשובה, כי היא רוצה חיים, חפצה חיים. פה היא רוצה כסף. בלי מצמץ. נכון? זה לא רק כסף. עכשיו צריך לשכנע אותה. אני בטוח שמעה על הסיפור, כאילו... כן. על? היא מבינה אם יש לה עסק. אתם אומרות, אולי אפילו לכתחילה, כאילו, היא... היא כן מפחדת שישרפו אותה כמו ששרפו את זה לא האישה כתוב. הקודמת. למה? איפה את רואה? מאיפה את רואה את זה? לא, זה לא כתוב, אבל כאילו... הם אומרים לה, נביא לה כסף.
כן, אבל זה לא המון כסף, כאילו. כאילו. מי אמר שזה לא המון כסף? שהיא שואלת אותו בשביל ישירות. להיות נשואה לאדם החזק בעולם, כאילו. עם אבל הפלישתים? אולי לא יודע בגלל איזה זה פיתיון. אנחנו לא רוצים ללכת איתו. כי מה? כי הוא הולך ככה. כן, הדמות שלו, היא לא לגמרי ברורה. מסכים. הולך פה, הולך שם, זה לא יודעת, מסכים? כאילו, לא... אבל סוף כל סוף הוא משחרר לכם את מה אני שרודה עכשיו בכם. מתכתבת עם חבר, סיפרתי לו שאנחנו זה, אז הוא אמר לי, וואו, זה סיפור, אז הוא אמר לי, לא סתם הוא אמר לדלילה את מה שסיפר, הוא אמר לי, הוא רצה שהיא תספר כדי שיקחו לה את הכוח. זאת אומרת, ומלכתחילה גם שמשון מספר ואומר, יש לי פה אג'נדה. אני בוחר את הנשים האלה כי הן משרתות פה סיפור, ואני יודע בדיוק מה הן משרתות, מה שאתם לא יודעים, כי אני תמיד הייתי לעצמי, מה מביא אותך לקחת נשים אז כאלה? הסיפור פה, אז זה מה שחז"ל לומדים על זה, שלא ראי הראשונה כראי האחרונה. שם כי תואנה הוא מבקש. בסדר, אמרנו, נכון, בין נתפוס את זה כאילו לכתחילה, שיש פה איזושהי מחשבה רוחנית, אלוקית שלו, שהוא מבין שזה מה שהוא צריך לפעול, או בין אם זה מה שמוליך אותו. כן? כי חז"ל לומדים על זה, כי ישרה היא בעיניו, שהלך לפי ישרות עיניו, כאילו, ויש על זה תוכחה. נכון, ראינו, כשאתה מבקש דבר טמא, ולכן אתה לוקה בטמא, ראינו את זה בטווחי חז"ל. אבל כאן, מה הוא מבקש? אז האמת שהוא סיים את תפקידו. אנחנו נראה תכף. הוא מבקש נפשו למות. אז הוא הבין את זה שהוא עושה את התפקיד. זאת אומרת, ברגע שהוא נכנס לו בעצם כבר לעזה, כבר ככה, כמו שאמר גלינו, שהוא נכנס לגובה הארץ, זאת אומרת, הוא מבין שהוא נכנס לתוך הארץ כדי למות. זה תמות נפשים פלישתים, תרתי לא, משמע. שם זה לא תמות נפשים פלישתים. שם ראינו שזה מוכוון. הוא רוצה לקחת את השערים לחברון. זה המטרה. הוא רוצה לפרוץ את המקום הכי חזק, הכי מוגן, הכי פנימי, הכי שורשי של עזה. שם אנחנו נראה אחרי זה ששם 15 שרני פלישתים. זאת אומרת, זה המרכז, שם הם נפגשים, שם הם מחליטים, מקבלים את ההחלטות, שם הם מתוועדים, מתייעצים. עד היום לעזה הם שערים. כן, כן. אנחנו כבר על הצד האחרון של עזה, שכבר אין עמודים ואין... בעזרת השם. כן, אז בואו נמשיך פה. ויאמר אליה שמשון, עכשיו יש פה איזה רצף כזה של כמה רעיונות כאלה, ששוב, גם אנחנו רואים באופן ישיר, כאילו. מה אתה פותח את הפה בכלל? למה אתה אומר לה? הוא לא אומר לה את האמת בהתחלה, אבל למה אתה אומר לה? מה אתה בכלל... אם אתה אומר לה, למה אתה אומר מה אתה בכלל מייצר איזה שיח בדבר הזה? כן? זה אומר שיש לו איזה עניין, הוא מבין שזה הולך לקרות. מה זה, הוא אחרת הוא מכוון לא לזה היה לדעתי. עונה את התשובות המוזרות האלה. הוא מכוון לזה. הוא בוחר את האנשים האלה קודם כל באופן ספציפי. אנחנו יודעים איזה שיעור גדול. כן. כשאדם יש לך משהו שאתה לא צריך להגיד, אתה לא אומר בשום צורה שהיא, לא ליד, לא בערך, לא... אדם, אתה מתחיל לדבר, אתה נכשל בשבילך בטוח. נכון? בטח אם מראיינים אותך, אז בכלל, אתה פתחת את הפה, אתה בבעיה. אני רוצה שנייה רק לחזור לפסוק ג', בסדר? ויאמר לאביו ואמו, האין בבנות אחיך ובכל עמי אישה, כי אתה הולך לקחת אישה מפלישתים הערלים? זה בכלל... ויאמר שמשון אל אביו, אותה קח לי כי היא ישרה בעיניי. ואביו ואמו לא ידעו כי מאדוני היא, כי תואנה הוא מבקש בפלישתים, ובעת היא פלישתים מושים בסמר. יש לו תואנה, הוא בא לסגור איתם חשבון. והוא עושה את זה דרך כוח נשים. הוא יודע שאנשים... הוא רוכב, מה זה כוח נשים? הם לא נותנות לו כוח, אבל הוא רוכב עליהם כדי שהוא... בדיוק, לא, כי לנשים... דווקא בהקשר הזה, דלילה היא חזקה, דלילה היא ממש... נשים האישה הראשונה היא מסכנה שם, הוא רק רוכב על זה כדי להתכתש עם פלישתים. אני באה להגיד שיש לו תוכנית. יש לו תוכנית שהוא בוחר ספציפית את הנשים האלה, כי אתה אמרת לך, למה לקחת את זה? למה לעשות את זה? יש פרשנות שכאילו מדברת על זה שבכלל שמשון, כאילו כל המלחמה שלו בפלישתים הייתה כל כך מוזרה וכאילו יחידאית, כאילו אף אחד, הוא לא יכול לשתף בזה הרבה בשביל אחרים. בגלל שזה היה מלחמה רוחנית בעצם, שדווקא הוא רצה להכניע את פלישתים לא עוד מהמקום כאילו הפיזי, אלא הרוחני, כאילו להיכנס כאילו מה שנקרא לגאול את הקליפות. כאילו, אז בגלל זה דווקא, זה נעשה בצורה כל כך, כאילו לא... זה מאוד מלמטה. הוא פוגש את הפלישתים מאוד מהחיים וההוויה הפלישתית. בגלל התחושה המאוד גדולה שלו. כן, אני בניצוצות לא מבין יותר מדי. אני לא מבין יותר מדי, ודאי ש... כן. עצם זה שאדם שכביכול נזיר אלוקים, ויש לו איזשהו תחל רוח השם לפעמו, ויש לו את כלל ישראל על הגב באיזשהו אופן, גם אם הוא מודע וגם אם הוא לא מודע. אז ודאי שיש פה איזשהו תהליך עמוק. וכשאנחנו מדברים על זה בכלל, שבאמת בעומק של הדברים יש פה איזשהו שורש משיח בכלל שצריך להתעורר. בסדר? כן, גם משיח כאילו לא יידח ממנו נידח. נכון, וגם בהקשר הזה של שורש משיח, תמיד יש פה איזו תסבוכת גם בהקשר של נשים.
זאת אומרת, תמיד זה מגיע מאיזשהו מקום כזה של... זאת אומרת, של הנהגת יהודה שצריכה להופיע. אז זה ודאי נכון, זה ודאי נכון. זה לא אומר, כי במציאות אנחנו פוגשים את זה בצורה שהיא מאוד... מאוד ארצית, כאילו, מאוד בכלים ארציים, מאוד... כמו שאמרנו, למשל, אנחנו רואים אצל שופטים ומנהיגים אחרים ששם שמיים שגור בלשונם. זאת אומרת, שהם פועלים משהו, הם נותנים לזה את האמירה שמכילה את התוכן הפנימי הגדול שצריך להופיע. כן, פה הכלי והאור לא מסוכרים. נכון, נכון. וזה מה שהסברנו, שיכול להיות, אפשר לתפוס את זה בשתי קומות. קומה אחת שבאמת ייתכן ששמשון מודע לזה באיזשהו אופן, אבל בכל זאת הוא נמצא במקום כזה רגיש, או גם בעוצמות החיים שלו, שבכך זה חייב לקרוס באיזושהי צורה. כן, הוא הולך מודע. בסופו של דבר, וכבר אמרנו, הנה, השם כבר סגר את חייו, והוא מבקש עוד, זה לא עובד, זה נגמר. ואפשר גם לתפוס, וככה הרבה מדרשי חז"ל לוקחים את זה, שיש פה משהו, כאילו, יש פה מהלך אלוקי שהקדוש ברוך הוא מנהיג. מצד שני, שמשון הוא באמת בכוחות כאלה עצומים, בהקשר הארצי, הגופני, אז במילא הוא יותר נמצא באמת בהוויה הזאת, ולכן בהכרח זה מגיע דרך גם כוחות הגוף והטבע באופן טבעי. למשל, אברבנאל מתייחס בהקשר הזה שהוא יורד לעזה. דיברנו כבר על תפיסת דעתו של אברבנאל בכלל לשמשון, אבל הוא אומר שהוא הולך עם דרך תאוותו. כאילו זה... אז אני אומר, צריך... הנכון להסתכל בכל הרוחב. בין כך ובין כך, כן? הקדוש ברוך הוא מוביל דווקא דרכו את הדרך הזאת אל גאולת ישראל, או אל הקומה הנוספת שעם ישראל צריך לעבור, שזה סוף תקופת השופטים. זאת אומרת, אחרי שמשון, זה אלי הכהן, שמואל, זה המעבר. אנחנו נחזור לעוד שני סיפורים, אבל המעבר הוא לשם. ותחושת הייאוש שתכף שמשון מתמלא ממנה ועם ישראל מתמלא ממנה, זו אותה תחושת ייאוש שאנחנו מגיעים לאלי הכהן, ואנחנו אלקנה ואלי הכהן, ומה שקורה שם, זו אותה תחושה. היא עוברת עוד שלב אחד בדרך, שבסופו של דבר יהיה פה תנועה קדימה. כן, ששמואל כבר ממש, חנה ושמואל ממש מתחילים להופיע את מלכות בית דוד. כן, ויתן עוז למלכו וירים קרן משיחו. אז דברים הולכים לשם. יש עוד דוגמאות לנביאים או מצביעים של עם ישראל שהרגו ממש בידיים כל כך הרבה אנשים? אז הזכרנו את שמגר בן ענת במלמד הבקר, כן, שהוא מכה לעץ, ממש בידיים. טוב, אבל באמת שמשון עם כוחות. בלי נשק. כאילו, סיפור. לא עולה לי עכשיו, לא עולה לי עכשיו, אבל שוב, זה... יש מה, כאילו... למה את שואלת? לא יודעת, כי נראה לי שזה... טוב, אולי... חסר פרופורציות, כי זה מיוחד. זה ברור שחסר פרופורציות מיוחד. לא, זו אכזריות מיוחדת. כן, אצל דוד כתוב... זה אכזריות בכל זאת. אצל דוד כתוב, הכי קרוב לזה ב... אנשים כאילו... לא, אבל שוב, מכה פלישתים, מה זה אכזריות מיוחדת? מה זה מכה פלישתים? זה המלחמות של פעם. צריך לדמיין את זה שהוא עומד בשדה ו1,000 גופות מסתובבות. הם רוצות להרוג אותו, אבל הם רוצים להרוג אותו. והוא הרג אותם עם עצם של חמור, כאילו זה... כי זה מה שיש לו. תנסי לדמיין פשוט את מחבלי הנוח'בה נכנסים לבאר, ופשוט גם לרצוח אותנו, וזהו, ואני פשוט באה, ואני רואה בכולם. אבל אף אחד לא עבר את זה. כולל כולם, כולל ילד שעכשיו הזריקו לו הרואין כדי שהוא יראה בהם כמו שעושים באפריקה. אבל אף אחד לא עבר את זה בארץ בלי שזה ייגע. כי אנחנו, זה הדל, כי אנחנו רחמנים, בני רחמנים. קודם כל אנחנו חיים חיים אחרים, בסדר? לא, אבל היא צודקת. כשכל בית בעולם צריך לשחוט תרנגולת וכבש ופרה זה החיים. אבל את צודקת. לא, אי אפשר כאילו לייצר לנו איזשהו מבט של כאלה יפי נפש שלא נוגעים ולא רואים דם בשום צורה שהיא. זה החיים. מה, מלא? כשרוצים להרוג אותך, ושהמלחמות בעבר היו רק כאלה. נכון. של מפגש פנים אל פנים, אז זה מה שקורה. וכשהוא קורא את האריה לשתיים, הוא קורא את האריה לשתיים. בפועל. תרבות המלחמות אותו דבר, אבל זה כן חשוב. אללה אכבר, הם רצו לפניו. בסדר, זה לא... זה כן חשוב על מה שאת מעלה, כי כן. איזה מה? על דוד המלך כתוב שהוא במלחמה, כשצריך הוא מפרק. שמואל אמר, גם הוא נראה רוצח. אצל מואב כתוב, וימדדן בחבל השכב ארצה, מלוא החבל להמית, ושניים לאחיות. זאת אומרת, כאילו, בלי חשבון. בלי חשבון. זה ככה איזושהי הגרלה כזאת, זה אחד אחרי השני. אחד אחרי השני. אבל זה צריך לנקום מלחמות ישראל
יהושע אחרי הקרב, למדנו בחמשת המלכים, משכיב אותם ודורך להם על הראש. דורך להם על הראש. יש בזה תכלית, אז זה יותר אז זה היה גדולה. כאילו בשביל... אז אני זוכרת שהראית שזה בעצם היה קשור למשהו שהם עשו קודם. כלומר, לקצוץ להם את האצבעות, וזה היה כמו מה שהם... כן, זה אצל אדוני בזק. נכון, סליחה. זה לא היה כאילו באכזריות כזה. את יודעת, אשתי הריעו לקראתו, הם באו לקראתו. אני לא הייתי תופס פה דווקא. זה לא 1,000 איש הראשונים שהוא הרג, אז אתה אומר, אוקיי, יכול להיות שהפעם... למה? שאול אמר שאול אמר יש ילד כזה שלפעמים לא אשם. עזבי את זה, שאול אמר שהיה מרחם על הבקר. אומר לו שמואל, מה זה אני שומע? בקר, גם הם בחיים. תרנגולות, פרות, גם הם בחיים. אמרתי לך לשחוט ילדים, נשים, גברים. איך יש... גם את הפרים, גם במילא כבר את אלה. אמרנו, לא רציתי את זה. את הכל. זה מזעזע, כאילו את עצמי, את צודקת. אנחנו רחמנים ורחמנים, אין לנו את הרחמנים. זה המתיקות שאת מכניסה לי, אמרת עצמי, זה כן, שאנחנו עדיין מזדעזעים כאילו מהקדושה שלכם, איך אנחנו יכולים לעשות? אני מסכימה איתך. ואתה אומר, יש איזה תכלית מסוים, כי אנחנו לא רחמנים יותר מהקדוש ברוך הוא, למרות ועל אף, שזה עדיין מצמרר אותנו. וזה לשמחתי הרבה הרגע של הרחמנות, שאתה אומר, צריך רגע, איך אפשר? ובכל זאת מצוא נכון. היה פעם רצון במשרד החינוך במדינת ישראל של לאסור לימוד של ספר יהושע. לאסור לימוד של ספר. למה? כי רצח. רצח עם. היה פעם ניסיון במשרד החינוך להעביר איזשהו חוק כזה שאסור ללמוד ספר יהושע. לפני הרבה שנים. כשאני לומדים תנ"ך היה בבית ספר, אני מעדיפה שלא, אבל בכלל לא ילמדו כלום, אז בסדר. לפני הרבה שנים. האמת שאני לא בטוח, אני חושב שזה שרת חינוך, אני חושב שאני יודע מי, אולי אני כבר לא זוכר נכון. אבל כך היה רצון. כי זה, שוב זה נתקע. כי זה מחנך לרצח עם. אז אני שמעתי את זה מאבי מורי, אני לא יודע אם מישהו אחר, כאילו זה נאמר במענה ישיר, או ש... מאבי מורי שמעתי שזה בדיוק הפוך. עם ישראל שהוא צריך לפגוע, זה אך ורק בהוראת אלוקים. מעבר לזה אין כלום, שום דבר, אפילו לא בפיפס. עם ישראל לא ירים את ידו וכאו זה על איזשהו עם כי סתם בא לו, כי מתחשק לו. אם זה היה תלוי בו, אז בכלל לא היה. נכון, נכון. מכיוון שיש פה צו אלוקי, אז זה הענווה לשליחות האלוקית שיש לעם ישראל בעולם. ולכן כשזה נמצא שם, אז אפילו שמואל הנביא, וישסף שמואל את הגג לפני השם בגלגל. כפשוטו. חתך לו את הראש, כאילו, ישסף. שמואל הנביא. אני לא יודע, חשבו איזה רב ראשי שעושה כזאת פעולה. לא יודע איך זה קורה, אבל כן, זה התפקיד, זה התפקיד. צריך לעשות את זה. אתה צריך לחזור על ההסבר, זה נעצר לך זה בסדר, ההקלטה נמצאת. בהקלטה. עם כל הסרטונים ששילה מראה לנו פה. הרוח צריכה לתת לנו גבורה. גם שמשון מקבל את הגבורה שלו, כי רוח השם מפעמת אותו. זה לא כי הוא מעצמו יש לו איזה... אולי באמת אבל זה איזושהי הנהגה שעם ישראל היה צריך, כאילו באותה תקופה באמת, כאילו אחרי, לא יודעת מה, כאילו שופטים אולי יחסית חלשים כזה, אז עם ישראל כאילו צריך לראות את החוזק של... עד כמה הכוח כאילו יכול להיות מרומם כשהקדוש ברוך הוא רוצה בך, נכון? כל זה צריך כדי לרומם את הדעת. את הדעת, הנה, כשהקדוש ברוך הוא רוצה, אז מה הבעיה? אפילו אדם אחד. אז אם אנחנו חבורה, אנחנו ביחד, יהודה שמאחדים את כל ישראל, מה הבעיה? נכון, זה בדיוק הנקודה, צודקת. זה בדיוק הנקודה. דרך אגב, זה מה שיהושע, כשוב עמדנו על זה, שהוא אומר לעם ישראל שנכנסים לארץ, שרק חוצים את הירדן. כשרואים את הנס הזה של... נכון, אומר להם יהושע, בזאת תדון כי אל חי בקרבכם. כל הנס הזה שחציית הירדן זה לא כי... אתם יכולים לעבור את הירדן גם בלי זה. מה? תסחו רגע, מה הבעיה? נכון, הוא מלא, אז תלכו למעברות. נכון, מה עשו המרגלים שנייה קודם? אנחנו לא רוצים במעברות. מה הבעיה? לא. יש פה ערך גדול, אתם צריכים לדעת את זה. אתם תילחמו, אתם תעשו הכל, אבל תדעו שאל חי בקרבכם. גם אחרי זה הוא חוזר על זה שוב ושוב, במלחמה השנייה וכו', נכון, כאילו 5 המלכים, חוזר לנקודה הזאת, כי זה צריך לפמפם. אז זה מה שמתגלה אצל שמשון, יש פה כזה כוחות אדירים. תתעוררו, אתם יכולים, השם איתנו, אל תיראו. טוב,
אני ממשיך. ויאמר אליה שמשון אם יאסרוני בשבעה יתרים לחים אשר לא חורבו, וחליתי והייתי כאחד האדם. למה הוא משתף איתו פעולה? שאלת השאלות. למה הוא משתף פעולה ואז... ולעשות אותו. ברור שמשהו הולך להגיד איזה מה שיקרה, זה... אני חושב שהתשובה זה בסוף. בואו נקרא רגע עד אני אקרא את כל יש פה... לא, אבל אומר סתם כאילו, זה לא משתף פעולה. נכון, אבל אנחנו מבינים שזה דרדוק. הפסוק הזה בפני עצמו, צודקת. מה שקורה דבר אחרי דבר, דבר אחרי דבר, לא ברור כמה זמן זה לוקח, כמה שנים זה לוקח. יש להניח שמן הסתם היא בנתה איתו איזשהו משהו כדי שזה יעבוד. לא יודע אם זה היה כל כך מהר ככה ישר, כאילו יום אחרי יום אחרי יום, כנראה שלא. כנראה שיש פה משהו איזשהו נבנה שהוא באמת נתון בידיה הרבה שנים. לא, אבל אני אומרת, דווקא זה אפשר כאילו לשמוע שהוא לא משתף פעולה, כאילו הוא מנסה פה את כזה צודקת. לצחוק עליה כזה. פה את לא, זה צודקת. נכון, בסוף היא דרדרה אותו, אבל כאילו נגיד, סתם, פרט שאלה משתף פעולה, אפשר להגיד, לא, הוא דווקא הפוך, הוא כאילו המשיך כאילו כמו, כאילו, הנה, תנהלו אותי בעיר, הנה, אני מעלה את השער, אז כאילו, אותו דבר קצת לצחוק עליהם, כזה, הנה, תשימו לי זה, סבבה, אני... נכון, אבל זה לא מול פלישתים. הוא לא משער כאילו בנפשו שפלישתים בחדר, בטח לא פה. אני יכול שבפעם הבאה כבר כן, אבל שפלישתים פה בחדר עכשיו, הוא לא חושב את זה אפילו לרגע. אבל יכול להיות שהוא כן חושב על זה, שהוא אומר לעצמו, קיבלתי עוד זמן מהקדוש ברוך הוא, כלומר, בחלק הראשון כאילו הייתי אמור למות בצמא, וקיבלתי מים, שפטתי ישראל כאילו סוף שנה, והוא יודע על עצמו שזה לא עובד. הוא מנסה עוד פעם בשביל להוציא את יהודה מהמקום שלהם, מביא אליהם את שער של חברון, הוא אומר, זה לא עובד כאילו, ואם זה לא עובד אז תמות נפשי עם פלישתים, וכאילו מתחיל את המהלך של תמות נפשי עם פלישתים כבר פה, כאילו. אני מסכים איתך מצד זה שהוא מיואש, אבל זה לא ללא ברעיון או במחשבה לבוא לפעול לפלישתים ולמות בתוכם. לא, הוא פשוט לעצמו, כי הוא לא עושה את זה. הוא לא עושה את זה. התמות נפשי עם פלישתים בא אחרי שהוא נאסר ונקרו לו את העיניים ואין לו כלום. פה הוא רוצה להיות עם אשתו, כאילו, אין לו שום... הוא לא פועל שום דבר. אבל עצם זה שהוא הלך לקחת דרך... אפילו את הביטוי, מקודם קראנו, נכון, מקודם ראינו שהוא, כן, הפסוק שהוא, כתוב ככה, ויח אותם שוק על ירך, מכה גדולה. למה זה לא כתוב פה שוב? הוא מכיר אותם כל הזמן, מכיר אותם. לא כתוב את זה. הוא לא בתודעה הזאת, הוא לא פועל את זה. הוא נמצא בביתו, ואשתו כאילו מנסה לשכנע אותו לגלות לה, והוא בהתחלה מנסה להתחמק, אבל מתחמק שכאילו הוא מגלה משהו. ובעצם כל פעם הוא שולל את הרעיון שהוא מעלה, כן, זה מתברר שזה לא נכון. ואז ממילא הצעד הוא צעד נוסף, כאילו זה סוגר עליו לאט לאט. כאילו זה כמו בן אדם שמנסה להתאבד, אבל... נכון, אני חושב שלשם הולכים הדברים. זאת אומרת, הוא כבר לא מוצא טעם בחייו או בשליחותו. אין לו שליחות יותר. הוא נטול שליחות. ואז היא שואלת אותו שאלה, אז הוא רוצה לענות לה באמת. אבל הוא שנייה, רגע לפני הוא מתחרט, אז הוא אומר לה משהו אחר. כאילו... כן, או שזה לאט לאט נסגר. הוא לא רוצה לענות לה, אבל בסוף זה נסגר, כי באמת אין טעם, אין שליחות. למה זה כתוב בברור? שמה? אגב, זה הוכחה לזה שאישה אוכלת לראש את הגבר? זהו, גמור, תאכלו, הנה הוכחה, זה פה דרך נשים, אכלה לו את הראש בצורה לא נכונה. קודם כל אפשר להגיד גם את ההפך. אישה יכולה לבנות את הגבר. חד משמעית, לא, היא נותנת הוכחה. תלוי איפה הוא נמצא בסופו של דבר. והציג על הרד שקצה נפשו. נכון, אבל לא, תלוי איפה הוא נמצא. אז לא לעשות את זה. נכון, מה הוא מחפש? תלוי זה אישה. בדיוק. נראה לי שפשוט באמת הוא כאילו... אבל כשבאת מה שמוזר, זה פשוט... זה... ותעצה ותקצה נפשה למות. רגע, זה לא קראנו עדיין, אז בואו נגיע עוד טיפה לשם. ותעשרו, כן, אז... ויעלו לעשרני פלישתים 7 יתרים לחים, אשר לא חורבו, ותעשרו בהם, כן, אנחנו רואים את השיתוף פעולה מלא בין דלילה לבין שרני פלישתים. ככה, הביטוי פה הוא שרני פלישתים, לכאורה הם המובילים של המהלך, כאילו הקודקודים. הבכירים ביותר פלישתים, הם איתה ככה צמוד, שרני פלישתים. זה הביטוי, 5 שרני פלישתים. הם המובילים של זה. הם מעלים לה בעצמם,
ותאסרהו בהם, והעורב יושב לה בחדר, ותאמר אל הפלישתים עליך שמשון, וינתק את היתרים כאשר נתק פתיל הנעורת ואריחו אש, ולא נודע כוחו. שוב, מה כתוב, מה הוא עשה, מה הוא גילה פה, הוא הבין. אולי הוא אפילו לא גילה שהם בחדר. הוא קם ולא רואה כלום. הם מתחבאים, הם לא יצאו עדיין, כי אנחנו רוצים לבדוק אם זה אמיתי או לא אמיתי. כך נראה, כי אחרת, למוס. החוזר הזה שוב, אם הוא היה יודע שהם בחדר, ובאמת, כאילו, אני חושב שהיא מנסה אותו, צוחקת עליו, לא ברור. ותאמר לי לה שמשון, הנה הטלת בי, ותדבר אליי כזבין. אתה אגיד אני לה במה תיאסר. שוב, ישיר, ברור, כאילו, אתה אומר, כמה אתה יכול להיות עיוור, שמשון? נכון, לכאורה, זה זועק, זה זועק. ויאמר אליי, אם אסור יאסרוני בעבותים חדשים, אשר לא נעשה בהם מלאכה, וחליתי והייתי כאחד האדם. כן, עבותים זה חבלים יותר מסיביים מאשר יתרים. תיקח לי לעבותים חדשים, ותעשרו בהם, ותאמר אליו פלישתים, עליך שמשון, והעורב יושב בחדר, וינתקם מעל זרועותיו כחוט. עוד פעם. ותאמר לי לעד שמשון, הנה, עד הנה הטלת בי ותדבר עליי כזבים, אגידה לי במה תיאסר. שוב, אנחנו רואים איך זה סוגר, איך זה סוגר. בהתחלה הוא מדבר איתה על הכוח. הכל נמצא במעמד של הכוח. זאת אומרת, אם אוסרים לי את הידיים, אז אין בי כוח. נכון? זה מאוד ישיר. עכשיו הוא עובר למשהו שלא קשור. זה לא הכוח. זה לא שייך לכוח הפיזי שלו, לשרירי ידיו. כן? אלא יותר קרוב אל האמת. ויאמר אליה, אם תארגי את 7 מחלפות ראשי עם המסכת, ותתקע ביתד, זאת אומרת, כן, פה זה מעניין, כי פה חסרים מילים, כן? פה הוא לא אומר, וחליתי והייתי כאחד האדם. הוא אומר, אם תעשי את זה, אולי הוא חושש פה מקצת הוא מרגיש קרוב לאמת. לא מפרש, ותתקע, היא עושה את זה. ותתקע ביתד, זאת אומרת, לא רק זה שהיא הורגת, קולעת, תוקעת באדמה, כן, תוקעת זה ביתד, ותאמר אל הפלישתים עליך שמשון, ויקץ משנתו ויסע את היתד, ההרג ואת המסכת, כן, זה חתיכת מכונת הריגה, זה חתיכת דבר, זה לא משהו קל, וזה לא תפוס בידיו, זה בשערות ראשו, רץ עם זה כאילו כלום. ותאמר אליו, איך תאמר אהבתיך ולבך אין איתי, זה 3 פעמים הטלת בי, ולא הגעת לי במה כוחך גדול, כמובן, כן, כל הביטוי פה של אהבה הוא אירוני לחלוטין. איך היא מעיזה להגיד את זה? איזה... איך הוא מעיז לשמוע את זה? איך הוא לא בורח? זה לא מפתיע עליה, שוב היא פלישתית, מה? היא פלישתית. הרי יש בינינו כזו מסכת של אמון מתחילת הדרך, שכאילו ברור ש... כן, איזה אמון. מה הפרשיות אומרים על זה באמת? כאילו, מה... הוא 3 פעמים רואה שהיא מנסה לפגוע לו. אז אמרתי, שם הוא כאן. שמשון הלך בהקשר הזה, מה שחז"ל אומרים בעיוורון, באיזושהי ירידה, באיזשהו מפגש של הצדדים החומריים של חייו בצורה הנמוכה, כי כבר אין פה את השליחות האלוקית הגדולה. ועובדה שהוא משך את הרגע, הוא לא גילה את זה מההתחלה. זה נכון, בסדר, זה נכון, אבל זה הולך וסוגר לשם. זה הולך וסוגר לשם. ולכן האמירה שלו גם, כן? אז עכשיו אנחנו מגיעים לפסוק הזה. ויהי כי הציקה לו בדבריה כל הימים, ותאלצהו, ותקצר נפשו למות. שוב, על מה? מה זה ותקצר נפשו למות? על מה? על הקשר עם הפלישתית הזאת? לך הביתה. חז"ל מזכירים, לא משנה, עניינים שקשורים בינו לבינה, כאילו, על זה. לכן אנחנו רואים, יש פה משהו יותר מהותי, יותר פנימי, שבאמת איזה השליחות שלו כבר נעשתה. הוא כבר עשה את מה שהוא יכול לעשות, מה שהוא צריך לעשות. שזה השליחות שלו, מכאן ואילך אין. אין לו מה לפעול יותר בעם ישראל, כאילו, בצד ההנהגתי של ישראל, בצד להשפיע משהו מערכי ישראל. שוב, אני אומר את זה באיזושהי הסתייגות, כי אנחנו נראה שיש משהו. דווקא בדרך הזאת, כאילו, דווקא בסוף הזה שהוא כן ייפול בעד פלישתים. דווקא פה כן יש משהו שעשוי לעורר. תרצצה לו. אני אקריא את חז"ל. מהי ותאלצהו? אמר רבי יצחק בשם רבי עמי. אני לא פשוט מקריא. מהי ותאלצהו? אמר רבי יצחק בשם רבי עמי, בשעת גמר ביאה הייתה נשמטת מתחתיו. בסדר? במקום אחר כתוב הנה,
מדרש אחרי זה, תקצרה נפשה למות, אמר רבי יוחנן, הוא קצרה נפשה למות, אבל היא לא קצרה נפשה למות. למה? שהייתה עושה צרכיה ממקום אחר. זה חז"ל. גמרא. אבל שוב, אנחנו מבינים שיש משהו ריק. כי אין מה שימלא את זה. זו האישה הראשונה ו... ההורים שלו שבהתחלה היו כל כך... הם לא מוזכרים יותר. הם לא מוזכרים יותר. בהתחלה הם מוזכרים, לא מוזכרים יותר. אני חושב, אני לא זוכר עכשיו, אבל... זכרו לי שאולי מצער משהו, זכרו לי ככה, לא זוכר עכשיו, צריך לבדוק את זה. שאולי מוזכר באיזשהו מקום של מצער. איפה בדמות של שופט, שאמור לשפוט 20 שנה? אז זה כבר אמרנו, בכלל השופטים, זה לא, אין איזושהי עמדה שווה. כל שופט עושה את ההנהגה שלו. שופט הוא משמעות של הנהגה. הנהגה מסוימת אפילו. זה לא הנהגה בהכרח, יכול להיות אפשרות של הנהגה באמת רוחנית, של שפיטה, כמו שאנחנו רואים, מבינים אבל פשוט, איזשהו מעמד של שפיטה. אבל יכול להיות שזה גם הנהגה יותר רוחנית, לא בלי שפיטה אפילו, סתם. יכול להיות הנהגה צבאית, ויכול להיות לא הנהגה בכלל, אלא איזושהי פעולה, ויושע גמו את ישראל. בסדר? המילה וישפוט את ישראל היא לא מחייבת. היא לא מחייבת שפיטה ומשמעות שהוא מנהיג את עם ישראל. יש מדרש חז"ל אחד שכן מתייחס לזה. מתייחס בקשר של התפילה. לא מחייבת את הנוכחות הפיזית שלו באיזשהו מקום, ולא מחייבת איזשהו מקום. לא, שוב, אנחנו גם לא פוגשים את זה בשום צורה שהיא. יש שופטים שאנחנו פוגשים את זה באופן ברור. למשל, גדעון היה ברור שהוא מנהיג צבאי. ראינו את התוכן הרוחני שהוא מביא ביחד עם ההנהגה הצבאית הזאת, שזה בהחלט איזושהי הנהגה ישראלית, רוחנית, אמיתית, בהשתלבות של הדברים. ועם ישראל רוצה שהוא ינהיג אותם מלכותית, כאילו, וישפוט אותם, ויהיה המנהיג שלהם. אצל דבורה אנחנו רואים, היא שופטה את ישראל בעת ההיא, ויושבת תחת תומר דבורה, ושם שופטה את ישראל וכולי, באים אליה. נכון? זאת אומרת, זה ברור. יש מנהיגים שזה לא ברור. אפילו עתניאל בן כנז, אנחנו רואים הנהגה של צבא. למרות שראינו שהוא ברחי בהחלט, גם ברמה התורנית והרוחנית, וחז"ל לומדים על זה שהוא כביכול ממשיכו של יהושע מבחינת הנהגה, אבל הוא לא הנהיג בפועל. כאילו לא היה משהו. שוב, כתוב וישפוט את ישראל, אבל מה המשמעות של השפיטה הזאת? אולי גם באו, אולי גם הוא לימד קצת, אולי יכול להיות, אבל זה לא מייצר שום תנועה משמעותית מעבר לאותה ישועה אמון קושן רישתיים. אז בעצם זו שפיטה שהיא מוגבלת באיזשהו אופן. בסדר? אז גם פה אנחנו לא פוגשים משהו. להפך, יותר מזה, אנחנו לא פוגשים בכלל איזושהי אינטראקציה משמעותית. בסדר? אז כן, שמשון ותקצר נפשו למות. וכשזה מגיע, פסוק י"ז, ויגד לה את כל ליבו. ויאמר לה, מורה לא עלה על ראשי, כי נזיר אלוהים אני מבטן אמי. אם גולחתי, ושר ממני כוחי, וחליתי, והייתי כאחד האדם. ככל האדם, סליחה. הוא אומר לה, מגלה לה את הסוד. האם זה הסוד? עכשיו היא מבינה. כן, אז קודם כל היא מבינה, כך חז"ל אומרים האמת שם איזה ביטוי יפה, ששמעה שהוציא שם שמיים. אמרה, צדיק זה לא מוציא שם שמיים לבטלה. אם מוציא שם שמיים, אז זה מעניין. גם יש עוד נקודה, גם בהקשר הזה שפרשנים עומדים על זה, ששמשון לא מוציא דבר שקר מפיו. הוא לא יכול לשקר. זה מעניין. כי מצד אחד אנחנו פוגשים אדם כאילו עם כוחות ארציים מאוד מאוד חזקים, אבל לשקר הוא לא יכול, הוא לא מסוגל. ולכן גם כשהוא... זה לא משקר, הוא בלב. אז מה הוא אומר לה? אז הוא אומר ככל האדם, סליחה, כאחד האדם, ופה הוא אומר ככל האדם. למה? זה המלבים אומר. כי כאחד האדם, הוא אומר לה, אם תאסרי אותי ככה, הייתי כאחד האדם. מה זה כאחד האדם? אתה אחד באדם, אתה היחיד שהוא כזה, הוא אומר, אני שמשון. אבל כשהוא אומר את האמת, הוא אומר ככל האדם, אני כמו כולם. אין בי שום... זה איזושהי... כן, זאת אומרת, גם בתוך מקום יש איזה ישרות כזאת, איזושהי אמת שלמה ש... מחלל שבת לא, אבל זה... עכשיו היה... לא, זה היה... כן, נכון, הוא אומר אמת, כאילו זה... אז זה באמת נקודה יפהפייה שחז"ל לומדים עליה. יש פה איזו נקודה מעניינת שאנחנו נחזור אליה גם בהמשך, אבל מה שנאמר פה זה מה שלכאורה
שמשון תופס. זאת אומרת, מה נותן לו את הכוח? מה נותן לו את הכוח? הנזירות, שיער ראשו. הנזירות, שיער ראשו. נכון? כאילו, גם הנזירות מתפרשת במשמעות של שיער הראש. האם זה הכרחי שזה שם? כאילו, זה בהכרח, זה מה שנותן את הכוח? מעניין. נכון? אבל זה בשביל, אצלו, כל הקדושה שלו מתפרצת בארצים. כאילו, זה נכון, זה נכון שאנחנו רואים שהכוח שלו, אבל למשל בהתחלה... זה שהוא לא שלטה שחר ולא... השיער הוא הביטוי, כאילו... נכון, הוא מצווה על זה מלכתחילה, כן? כאילו, מורה לא יעלה על ראשו. אבל בהתחלה כתוב, ותלד האישה בן ותקרא את שמו שמשון, ויגדל הנער, ויברכהו אדוני, ותחל רוח אדוני לפעמו במחנה דן בן צורה ובן אשתאול. לא כתוב, ויחל או ויצמח שיער ראשו, ולכן רוח השם פעם. לא קשור. לא קשור. לכאורה. שוב, הוא מצווה להיות נזיר אלוקים. מראש אמרו לאמא שלו את זה. נכון, את צודקת, הוא מצווה להיות נזיר אלוקים. ולא כתוב, ברגע שהתחיל לצמוח לו השיער, החל הרוח. זה לא בהכרח ממש תלוי אחד בשני. אני חושב שזה יותר תלוי בתפיסה הזאת של שמשון. אם בתחילת הדרך, לכאורה, כן, היו תופסים אותו, מורידים לו את השיער. זה בסוף, שחזרה בכוח. אז נגיע לשם עוד רגע. סליחה, אמרתי, אני מזכיר את זה כבר עכשיו, ועוד רגע נחזור לזה שם שוב. טוב, אני ממשיך. ותישנהו, סליחה, ותרד דלילה כי הגיד לה את כל ליבו, ותשלח ותקרא לשרני פלישתים לאמור, עלו הפעם כי הגיד לי את כל ליבו, ועלו אליה שרני פלישתים, לא מעניין, לא כתוב, ויעלו אליה שרני פלישתים, ויעלו הכסף בידם. כאילו נראה שהם מסתייגים פה דווקא, הם כאילו כבר לא כזה מאמינים לה, אחרי 3 פעמים. ותישנהו... מעניין שהם מציינים שהם מעלים את הכסף בידם. מה זה מעניין? כאילו, מה את מבינה מזה? שהפעם כן האמינו. לא, שהם... היא אומרת להם. או דגש, כאילו, מה היא רוצה בכל הסיפור הזה? כאילו זה... ותישנהו על ברכיה. ברגע זה גם מסמיעי בכלל על כל הפחיתות של כל האירוע הזה. כל תמורת כסף. כן. כן, אבל זה פלישתים, זה לא מפתיע אותנו. לא, אבל גם שמשון, כאילו, מה אתה אומר את זה? כאילו כל הסיטואציה הזאת, כמה היא כאילו... על כלום, על 1,000 שקל. נכון, נמוכה. שאת שאלת מקודם, אבל למה השבט יהודה לא מצטרף אליו? את שאלת מקודם למה השבט יהודה לא מצטרף אליו, נכון? הנה, הם כבר מפחדים. שמה? הם אומרים לו, הוא אומר זאת עשית לנו. רגע, זה אחורה קצת. כן, הלכתי אחורה, הוא אומר זאת עשית. כן, זה למדנו. שנייה. נכון. הלכתי אחורה. י"ט, אנחנו פסוק י"ט. ותישנהו על ברכיה ותקרא לאיש, ותגלח את 7 מחלפות ראשו, ותחל לענותו, ויסר כוחו מעליו. זאת אומרת, שוב אנחנו רואים גם היא בעצמה מגלחת אותו והיא בודקת. צריכה לגעת בו, להציג לו, כן? היא ותחל לענותו. היא לא בעצם מגלחת אותו, היא קוראת את צודקת, יש לנו את הביטוי ותקרא לאיש. ותקרא לאיש. כן, שמה... קודם כל היא מרדימה אותו, ואני אומרת לעצמי, הנה, ותישנהו, כאילו כמו מערסלת אותו, וישן על ברכיה. ותקרא זה, שזה מזכיר לי אגב את יעל. ותקרא לאיש זה לא ותישנהו על ברכיה, ותקרא לאיש ותגלח. רש"י אומר לשולחן של סרנים, זאת אומרת, היא אומרת בוא תראה, כן, הנה. הוכחה, שעוד מישהו יראה שזה מה שהיא עשתה, או שהיא מיישנת אותו ודואגת שהוא ישן, והמצודות אומר שמי שדרכו לגלח, זאת אומרת, נקרא לספר. כן. ומה זה 7 מחלפות ראשו? זו שאלה מעניינת. העצמות שהיא עשתה לו קודם? יכול להיות שזה שלו, בלי קשר אליה. בלי קשר אליה. כי הוא אומר, לפני זה עוד אומר, תרגיל 7 מחלפות ראשי. נכון. לא ראיתי בפרשנים התייחסות. כל השיער שהוא גידל כל השנים, לא? לא, בוודאי. 7 מחלפות ראשו. למה 7? לא, השאלה היא למה 7. כן, השאלה היא למה 7. לא ראיתי בפרשנים הקלאסיים פה, צריך עוד להסתכל אולי, אני מניח שיש לזה איזושהי התייחסות איפשהו. בוודאי ש7 זה מספר, כן, שיש לו מקורות חזקים. אז אמרנו, ותחל לענותו ויסר כוחו מעליו, ותור פלישתים עליך שמשון ויקץ משנתו, ויאמר, אצא כפעם בפעם וינער, והוא לא ידע כי אדוני שר מעליו.
מעניין גם המקום ששמשון נמצא בו, כאילו, הוא כבר אמרת את כל מה שאמרת. אז מה חשבת אתה שיקרה? בטוח כאילו אתה בהלם. הכל בסדר, הכל... מה, הוא גם לא מרגיש שאין לו שיער על הראש? יכול להיות שתוך כדי הוא כבר, כאילו, היא רק אומרת עליו, הוא קופץ משנתו. אבל בכל מקרה מודגש פה שכאילו... ידעתי. הוא לא ידע. הוא לא ידע. מה זה? אמרתי 7 מחלפות, אין מצב, לא לדמיין עכשיו איזשהו, לא לדמיין עכשיו מישהו עם רסטות איזה, איך קוראים לו, מי הזה, איזה רגע כזה. לא, אמרתי, אולי זה חלקים בראש, וכתוב. איפה את רואה? מעניין. כתוב במקביל לערבית בהגיית חלפי, בהוראת חלק אחורי חבוי אחורנית, ומכאן לפרש הצירוף מספר שופטים מחלפות ראש, בהוראת קבצת שיער המבצבצות בחלקו האחורי, או עורפו של שמשון הגיבור. הייתה לי תחושה שזה איזה שהם חלקים במוח, 7 חלקים בראש, שמשם הם יונקים את הכוחות שלו. ואז אמרתי, אני חייבת לדעת אם זה משהו... מעניין מה שאת אומרת. זה מעניין החלק אחורי, זה קשור לעצם הלוז אולי, מעניין. אני אותו עם איזה רסטה כזאת, כמו איזה דמיונות שאנחנו לא... כאילו... מה זה? מעניין. אם זה קשור ללוז, אז זה מעניין, כי ככה פותח על הספר. שמה? עם לוז ו... הלוז של יוסף, של בני יוסף. מעניין. מחלפות עם קבוצות וטלטלי שיער ראש, ועל כך, ועל כי יוחלפו בגללך מקרוב מחלפות. מעניין. טוב, תודה. כן, ישיבת טלטלי הראש, נכון. ישיבת טלטלי הראש, קבוצות וטלטלי שיער ראש. או כי יוחלפו בהתגלחם, זאת אומרת, מכיוון ש... למה זה נקרא מחלפות? כי אחרי שמורידים זה מתחלף. צומח חדש. כבר פה... טוב, מעניין. והוא לא ידע, רק אני רציתי להדגיש פה את הנקודה של הדעת. כאילו מצד אחד אתה מדבר על השיער, והנה אין שיער, אבל אתה לא מודע לזה כאילו שהשם לא איתך. מה מונח לשמשון בדעת שהשם איתו או לא איתו? כאילו, לפי מה הוא יודע שהוא נלחם? אם הוא תופס את זה כשיער ו... טוב, ויחזו פלישתים, וינקרו את עיניו, וירוידו אותו עזתה, ויאסרו בנחושתיים, ויהי טוחן בבית האסורים. הנה המפלה הגדולה, ייאוש גדול. חז"ל דורשים בהקשר הזה, וינקרו את עיניו, משנה. וינקרו את עיניו, זה הדוגמה למידה כנגד מידה. כן, הוא נפל בעיניו, ולמן לקה בעיניו, מנקרים את העיניים שלו. כן, דרך אגב, מכל כוחותיו של שמשון, העיניים מבטאים רק וירא שם, וירא שם, וירא שם, נכון? כל זה מבטא בהקשר של אנשים, ועיניו מפילות אותו, ולכן מנקרים את עיניו. כן, ויאסרו בנחושתיים, טוב, זה הכוונה שרשראות נחושת, לא, גם לא חבלים, כאילו יש פה איזה משהו כזה. ויהי טוחן בבית האסורים, כן, כמובן, זה מלאכה שקשה, מלאכה קשה. לכאורה בכוחו זה הוא לא מצמץ לזה, אבל כשהוא לא בכוח, אז זה מלאכה. ויחל שיער ראשו לצמח כאשר גולח. פה יש כמובן לכולנו את ההרגשה הזאת. איך הם לא דואגים מזה, איך הם לא דואגים מזה. עוד לפני זה אפילו הייתי אומר, מה שנביא רוצה לתת לנו פה תחושה שיש פה כבר תהליך. זאת אומרת, כבר פה במפלה, בייאוש הזה, כבר יש איזשהו תהליך של איזושהי תנועה. את צודקת, רגע, מה עם פלישתים? מה, אתם לא... עד כדי כך... עד כדי... חנת חברי צריך עד כדי כך... אומר המלבים על זה, ויחל שיער ראשו, שלא כדרך הרגיל, במהירות, שלא כדרך הרגיל. שאם לא כן, יקשך, לא נזהרו פלישתים לגלחו מפקידה לפקידה, כל פעם הסוהר נכנס, רואה שיער, שיער זה המפחיד, זה הנקודה הבעייתית. אז איך לא? כן, ביודעם שכוחו תלוי בשערותיו. אז איך הם לא... אז מזה הם היו צריכים להיות יריים, כן? אז יש פה איזו צמיחה מהירה. הצמיחה מהירה גם זה מתחבר לנו מאוד שוב, לאותם כוחות גופניים, אותם כוחות ארציים שהם כל כך עצומים, אז גם הצמיחה של השיער היא מאוד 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 מהירה. כן, זה קשור אחד בשני, כמו, נכון, על עשיו אנחנו יודעים שיש לו כוחות ארציים, והוא עשוי, הוא כולו שיער, נכון? כולו כדרך שיער.
כי זה גם אותו ביטוי, ופה זה ותחל רוח השם לפעמו, ופה זה יכלסה ראשו. מצוין. וזו הנקודה שאני רוצה לעמוד עליה ממש. ההקבלה הזאת, מראשיתו של שמשון לסופו של שמשון. מאוחר. אנחנו חייבים לסיים רגע, אבל אתם מרשות לי? עוד קצת? סליחה. לא, אז אנחנו כבר כאילו... סליחה. ותחל רוח השם לפעמו, נכון? זה ההתחלה. ופה, ויחל שיער ראשו לצמח אשר בתחילה. אני חושב שזה בול הנקודה. זאת אומרת, מה נמצא, מה מפעם אצל שמשון? איך אמרנו, שכינה מקשקשת לפניו כזוג. יש מה מטריד אותו שצריך לפעול נגד פלישתים. כי רוח השם מפעמת בו. אבל בסוף ימיו, שהוא תופס שהכל זה השיער, זה כאילו סיבה ותוצאה ארצית, חומרית. אז רק ויחל שיער ראשו לצמח. אין התעוררות פה... אין ותחל רוח השם לפעמו שוב. נכון, זה לא רוח, אבל כי מה? כי זה מה שמונח אצלו. זה הסיבה שהוא נתן. ומילא, אז מה ויחל שיער ראשו לצמח. אז יש פה משהו, לפי מה שאמרת. לפי המקום שאתה נמצא. כאילו, מה היה קורה אם? טוב, זה לא שאלות שאנחנו צריכים איזה, אבל... כי זה לא בהכרח קשור. תכף נגיע לתפילה. אז אנחנו מתקדמים עוד. קצת לחץ על הגס. זה נראה שזה מהר. נכון. למה זה נראה שזה מהר? כי הם הולכים לעשות חגיגה. מצוין, נכון, זה לא קרה אחרי חצי שנה. בדיוק, נכון. ושרני פלישתים נאספו לזבוח זבח גדול לדגון אלוהיהם ולשמחה. ויאמרו נתן אלוהינו בידינו את שמשון אויבינו. אז מתי זה קורה? בזריזות, בסמיכות. ויראו אותו העם, ויהללו את אלוהיהם, כי אמרו נתן אלוהינו בידינו את אויבינו ואת מחריב ארצנו, ואשר ירבה את חללינו. למדנו על זה, כן, מחריב ארצנו בשריפה, ירבה את חללינו, גם בשריפה, גם ויח אותם בשוק על ירח, גם באלף. קיצור, חגיגה גדולה. ויהי כי טוב ליבם, ויאמרו קראו לשמשון וישחק לנו. כן, מה יותר מזה? בואו נודה בפה מלא, בשחוק, ונשים אותו לער וכנס. ויקראו לשמשון לבית האסורים, ויצחק לפניהם, ויעמידו אותו בין העמודים, במרכז. ויאמר שמשון אל הנער המחזיק בידו, הניחה אותי והמישני את העמודים אשר הבית נכון עליהם, ואשען עליהם. תן לי רק להישען קצת, כאילו תמים. כן. מה זה? במתח. וישען עליהם. והבית מלא אנשים ואנשים, ושם כל סרני פלישתים. והלגה כ3,000 איש ואישה רואים בשחוק שמשון. ויקרא שמשון אל אדוני ויאמר, אדוני אלוהים, זוכרני נא, וחזקני נא אך הפעם הזה האלוהים וינקמה נקם אחת משתי עיניים מפלישתים. תפילתו, נכון? מהי תפילתו? חוץ מזה שיר, כן, אבל... לסיים את השליחות שלו בצורה... שמה? לנקום את העיניים. בצורה נקמת עם ישראל? לנקום את העיניים. הרי לי נא כבודך, לא, לנקום את העיניים. אנחנו קוראים את הפסוקים קודם, איזה ביזיון. איזה ביזיון. אבל של מי? של שמשון. לכאורה של שמשון, אבל שמשון... זה חילול השם. הם מציג את השם. מי ניצח? דגון. דגון הוא המנצח. אבל שמשון מחזיק פה את הצד פרטי. כל הרבנים שלא אוהבים את השיר הזה, זה קודם כל הנקודה הזאת. כי זה פרטי. לא זה השאיפה שלנו. מה נקרא אחת משתי עיניים? כאילו, הפרטי... הנוער ודאי מכוון לגבוה, כן? הוא לא מכוון לזה, אבל יש פה צד פרטי. אבל אולי זה עיניים שעורות למרחוק, אולי זה עיניים אחרות, אולי זה עיניים שיש להם ביטוח. גם שלא, אבל גם... העיניים הוא התבלבל. כן. אז אחת משתי עיניים, חזרנו לאחת משתי עיניים, אמר רבי יחא, אמר ריבונו של עולם, תן שכר עיני אחת בעולם הזה, ושכר עיני אחת תהיה מתוקנת לי לעולם הבא. לא איזשהו ביטוי, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. אבל יש פה איזו נקודה יפה, והתפלל שמשון אל השם, ויאמר השם וזוכרני נא וחזקני נא, אמר רבי יחא, אמר לפניו, ריבונו של עולם, תהא זכור לי אותה ברכה שברכני אבא. איזה ברכה ברך אותו אבא?
לשעתך קיוויתי זה השם. מעניין מאוד. אז אנחנו יודעים שאותך קיוויתי השם. אבל זה על ההתחלה, כאילו, על ההתחלה יותר של שמשון, ראינו. איזה ברכה ברכות אבא. ראינו שהולכים רחוק כל כדי כך. מה הברכה? וייתן לך האלוהים. אותו, זה יעקב ועשיו, נכון? שיעקב לוקח את הברכה של עשיו. של הגשמית. כן, ביחס בין עשיו לשמשון, שאנחנו מציירים את זה רגע, וייתן לך האלוהים. שמה? זה לא יאומן, אני מתרגשתי מאוד שראיתי את זה, כי זה דרש של חסידות, כאילו, השפת אמת מביא את זה. מה זה ייתן לך האלוהים? השפת אמת אומר, לא מיטל השמיים ומשמני הארץ, זה בסדר, זה יוצא מכך. ייתן לך אלוהותו. ייתן לך אלוהותו. זאת אומרת, אומרים חז"ל, אלוהותה. ייתן לך אלוהותה מתי שתצטרך לכך. זה זכרנה וחזקנה וכולי. פה אומר, זכור לי 2 שנה שפטתי את ישראל, ולא אמרתי, בהקשר הזה התייחסתי להנהגה מסוימת. זאת אומרת, ולא אמרתי לאחד מהם, עבר לי מכה למקום למקום. אני לא ביקשתי דבר. עשיתי כל מה שעשיתי, בלי לדרוש דבר מאף, כאילו, כלום. לא, קצת כמו חמור לקחתי, כן, שוב, מדברים על הישרות הזאת של שמשון, על הנקיות הזאת, איזושהי נקיות כפיים. נכון, נפל בעיניו, אבל נקיות כפיים. הוא לא בא עם אף אחד אני אהבתי את זה בהקשר הזה ששוב, אנחנו, על הנקודה העדינה הזאת, מצד אחד, כאילו, האם שמשון מחזיק פה איזושהי תפיסה גבוהה של אלוקות, או שזה נשאר, כאילו, בהקשר הזה של... אז יש פה איזשהו, אני חושב איזושהי כמיהה כזאת, כאילו, נכון שהוא אומר את הדברים, כאילו, המשמעות היותר פרטית, היותר השיער הראש, ולפי הפרשנים הוא גם מודע לזה ששיער ראשו צימח, ולכן עולה לו הרעיון שהוא יכול אולי להצליח עכשיו. כאילו, לא היה שיער שצמח, הוא לא היה חושב על זה. כאילו, הוא מרגיש פה הוא לא רואה, אבל הוא מרגיש שיש לו שיער. אז אני יכול למוש את העמודים, יכול לקרות פה משהו. בסדר, אבל תפילה פה היא כאילו לא על כלל ישראל. אבל יש פה כיוון כזה, כאילו, לשם הכל הולך. בסופו של דבר. מצד שני יש לו כאילו, לפעמים יש דיבור מאוד ישיר עם הקדוש ברוך הוא. נכון. כאילו גם עם הלכי החמור, כאילו שאומר, הולך למות, תן לי. נכון. וגם פה, יאללה, תן לי, כאילו, הקדוש ברוך הוא מאוד נהנה לו, כאילו... נכון. כאילו נמוך אבל ישיר ופשוט כן, נכון. וגם את הקדוש ברוך הוא נהנה לו כאילו בשתי המקרים, כאילו... נכון. בבקשה שלו. נכון. מה שאנחנו רוצים לומר, שבעצם יש פה איזשהו צורך רחוק יותר. כאילו, צורך בגילוי האלוקות, אבל רחוק יותר. אז מצד אחד זה בקשה פרטית, אבל יש פה איזה גילוי אלוקי שצריך להופיע. ויפות שמשון את 2 עמודי התווך אשר הבית נכון עליהם, וישמח עליהם, אחד בימינו ואחד בשמאלו. ויאמר שמשון, תמות נפשי עם פלישתים. ויית בכוח, ויפול הבית על הסרנים, ועל כל העם אשר בו, ויהיו המתים אשר המית במותו, רבים מאשר המית בחייו. זה מוות קלאסי, לא נוצר, בסך הכל נפל הבניין. יותר קלאסי מאשר לשחוט אותם. כן, עשה להם גדלי התאומים כזה. הקע אותם ממש. לכאורה פה היה צריך להסתיים, נכון? הרי שמשון מתוך ייאוש. שמשון לבד, אין אף אחד איתו. פה הכל היה צריך להסתיים. אבל דווקא הפסוק הבא, הוא מראה לנו איזה ניצוץ, זה התחלה. וירדו אחיו, וכל בית אביהו, וייסו אותו, ויעלו, ויקברו אותו בין צורה ובין אשתאול בקבר מנוח אביו, והוא שפט את ישראל 20 שנה. מקבלים את מה שהוא עשה. מקבלים את מה, כאילו מה, יש פה איזשהו, מכבדים אותו, יש פה איזשהו יחס אליו, איזשהו הכרת הטוב. אבל הם חשים את זה מתי? רק שהכל מתמוטט. שהכל מתמוטט. מה, רק אז הם מבינים את עוצמת הנזק שעשה לפלישתים? האמת שזה לא מועיל, כי פלישתים אחרי זה מושלים בישראל. כאילו, זה לא באמת עוזר. תחילת ספר שמואל פלישתים חזקים, כאילו באותו אופן. אבל מה כן קורה פה יותר מזה? יותר מזה. צריך אולי להחדיר לו את התודעה שהם יכולים לפלישתים. הוא חוזר לאבא שלו. יותר מזה. מה זה חוזר? לקבר של אבא שלו. פה רב חוזרים. כאילו, אחרי מותו הוא חוזר לרצון הזה של הוריו, כן? יש פה יותר מזה. יותר מזה. זה דברים שקיבלתי גם מאבי מורי. וירדו אחיו וכל בית אביו. מה זה אחיו וכל בית אביו? כל הציבור שהוא מכל המשפחה. מה זה? כל המשפחה, כל החמולה, זה רק אז הזכרנו כבר. אחיו וכל בית אביו.
מי זה בית אביהו? שבט דן. שבט דן. מי זה אחד? יהודה. צד של אמא של יהודה. זה גם יהודה וגם דן. יורדים ביחד. כשבט, כקבוצה. יורדים שם לעזה. עכשיו, איפה שמשון נמצא? איזה המצר בין אשתול בין שני הנחלות. יש שם איזה קבר טבעי. הוא קבור בתוך מאות אלפי גוויות של פלישתים. אז הוא מזיז את הזה, ואת העמודים, והם דוחפים ביחד, ואחד עם השני צריכים פה תפוס, אחי, יהודה, תעזור לי פה, תעזור לי שם, תעיף את הגבייה הזאת, תעיף את ה... עד שמגיעים לתחתית של התחתית, שמוצאים את שמשון. בעבודה משותפת, ביחד, רק כדי להחזיר את שמשון לקבר ישראל. זאת אומרת, שוב, החוסר אכפתיות, והחוסר ערבות, והחוסר שכל ימיו של שמשון לא היה שום חיבור. אבל למותו מתחיל להיווצר משהו. הנה, יש חיבור, יש איזו סולידריות כזו, אפילו רק למותו. לא מוכנים בשום אופן שככה יהודי יהיה זרוק. אפילו יהודי כשמשון. אפילו אם לא הבנו את ההנהגה שלו, אפילו אם לא התחברנו לדמות, כאילו, מה הוא קשור? לא, הם לא התחברו להנהגה, הם לא התחברו להנהגה אפילו אם לא. הם הבינו שהוא מנהיג. אני לא בטוח בחייו. מה אתה מביא עלינו, מה אתם עושים ככה? יכול להיות שבחייו שבט יהודה יותר נראה, שמה אתה בכלל מסבך אותנו? מה אתה, מאיפה אתה בא לנו בכלל? הם לא קיבלו שהוא מנהיג. הפוך, אני אומר. אתה מסבך אותנו, מה השיגעונות שלך? מה אתה רוצה מאיתנו בכלל? תעזוב אותנו לנפשנו. לא, אתה יודע, זה נשמע שהם מנהיג, פשוט הם לא מסכים כל הטכניקות שלו. אתה אומר לך, מה אתה מסבך אותנו? מה זה מנהיג? מנהיג שלא מנהיג, אז הוא לא מנהיג. הוא לא הולכים אחריו. הוא לא מנהיג אף אחד. הוא עושה מה שהוא עושה. הוא פועל. אף אחד לא איתו אבל. ופה במותו, הנה יש חיבור מסוים. זה חיבור מסוים. אבל מפה מתחיל איזשהו תהליך. מהערבות המינימלית הזאת, אז כמה אנחנו צריכים... קודם כל זה שיעור גדול בכלל. אבל מה המשמעות של הערבות, ולו הקטנה ביותר? לא רק לחשוב, קל לנו לעזור לאנשים באבן. קל לנו לעזור לאנשים שבמסכנות כזאת, שיש פה איזו צרה כזאת, נכון? מת מצווה קונה את מקומו, אפילו כהן גדול נטמא למת מצווה. יש פה איזו חובה, איזה חסד של אמת כזה. וכמה הדברים האלה גדלים שהם מופיעים בצורה של חיים. קל לדבר על מסירות נפש, נכון? כשאדם מסר את נפשו ממש. אבל יש מסירות נפש של חיים. לא צריך להגיע למוות כדי להגדיר משהו כמסירות. אני יכול למסור את הנפש בחיים. אני יכול להיות ערב למישהו בחיים. אבל מפה הדברים גדלים. ככל שיש נקודות כאלה של ערבות, ככל שהמעגלים האלה מתרחבים, אז זה מתחיל. בסופו של דבר זה יכול להביא לאותו אדם שהוא מערב, הוא מערבב, הוא מאחד, הוא תופס ביחד את כלל ישראל בערבות אחת גדולה. המזכירת יהודה שלידי תבקשנו. אני אערבב ואני אערבב לך. זה מה שיהיה. למה מציינים שהוא נקבר בקבר מנוח אביו? אני חושב שזה החזרה לאותה שליחות שהוא נשלח ממנה. זאת אומרת, בסופו של דבר, נסתם הגולל על שליחותו. לא ראות עיניו, לא פרטיות, כאילו. הוא שופט את ישראל, הוא אחד מט"ז שופטים, כי הוא עשה את השליחות שלו. גם מה שנראה בעינינו, שוב, לכאורה אולי שהיה אפשר לתפוס את זה, כאילו, זה השליחות האלוקית שלו, והזכרנו כבר את הביטוי, אכן אתה אל מסתתר, אלוקי ישראל מושיע. זאת אומרת, נכון. זה הישועה של שמשון, זה ההנהגה של שמשון. הוא שופט, אחד מט"ז שופטים, כמו שדיברנו, כמו נפתח. הם שופטים. ואת השליחות שלו שם הוא נקבר. יש ציון, אפשר גם ללכת להתפלל משם. אני הולכת עליה, נמצא ביער צורה. חתיכת עליה, אבל... לא, ממש לא חתיכת עליה, עם הרכב מאוד מסודר. לדן זה כבר... אני אעשה את זה ברגל. לא, אגב, מי ש... כשהגעתם שם... לא, לדן זה יותר... דן זה על הכביש. חול המועד פסח נעשה טיול שכונה, אפשר לקל מתפכים את הכל. לדן... יום שני אני שם כל שבוע, אני אהבי לי. שבור.